אוקיי, אז הגרפים שלנו תמיד יהיו לא מכוונים, זה לא בכוונה, כאילו זה לא כי אנחנו לא אוהבים גרפים מכוונים, פשוט כי הם יותר קשים, אוקיי? כאילו הרבה יותר קשים, לא טכנית, אנחנו לא מבינים, כאילו מספיק כדי שאני אוכל להתחיל את הקורס ככה. אז נדבר על גרפים לא מכוונים, לפעמים יהיה להם משקולות, ובדרך כלל הם יהיו פשוטים, פשוטים זה אומר שאין לדעות עצמיות או קשתות מגבילות, אבל לא תמיד. בדרך כלל, כשאני אומר גרף, הכוונה היא גרף, כאילו צמתים, קשתות ביניהם, לא מכוונות, ואחת בין כל שני צמתים לכל היותר, לא כולל לעצום את עצמו עם עצמו, בלי לדעות עצמיות. הם תמיד יהיו סופיים, אוקיי? אין לנו עניין כזה, אז אם אני אומר משהו, אז הוא הכל תחת ההנחה שהוא סופי כמובן. עכשיו, אנחנו נשתמש במטריצות, זה הגרפים, המטריצות, אנחנו נשתמש במטריצות בשתי דרכים מאוד שונות קונספטואליות, למרות שזה אותה מטריצה. האחת זה כאופרטור. מה זה מטריצה? נכון, מטריצה זה ריבוע או מלבן של מספרים שם, תמיד זה יהיה אצלנו ממשי, אז מספרים ממשיים, אז דרך אחת לחשוב על מטריצות, כי זה פשוט המלבן הזה, אבל זה לא באמת מאוד מועיל. אז הדרך הראשונה שאנחנו נשתמש, הדרך די יותר סטנדרטית בדרך כלל, זה כאופרטור. זאת אומרת, אנחנו כפונקציה, כן? אנחנו נשאל מה המטריצה עושה כשהיא אוכלת וקטור, שנותנים לה וקטור, בדרך כלל ספציפית מצד ימין אצלנו. זאת אומרת, מה היא עושה ל-X שהיא מקבלת אותו, כן? המיפוי מ-X ל-MX. אבל אנחנו נחשוב גם על מטריצות כעל מגדירות תבנית, איך הוא מזה? בריבועית או משהו? קוואדרטיק פורם? תבנית ריבועית? בקיצור, אנחנו נסתכל, לקחת המטריצה שלנו M, כן? ואני אתחיל להיות. ניקח את המטריצה שלנו M, ואנחנו נסתכל על הביטוי הזה, אז מה זה הביטוי הזה? X זה הוקטור, וקטורים אצלנו הם תמיד כאילו עומדים, וקטורי עמודה, אוקיי? אז יש לנו את המטריצה פה, ו-X transpose זה הוקטור המתאים שכוב, אז הדבר הזה זה מספר, נכון? המספר הזה, אם אתם רוצים את הנוסחה שלו, היא מה שכתוב כאן, כאילו איכשהו כל קורדינטה מכפילים אותה, MIJ מכפילים אותה ב-XI וב-XJ. אז המספר הזה, אז המיפוי הזה מוקטור למספר הוא נקרא תבנית בריבועית שמוגדרת כשנותנים לנו את M, לכל M יש תבנית אחרת. אוקיי, אז אנחנו, כדאי להגיד זה כבר מעכשיו, אנחנו נחשוב על M, לפעמים נחשוב על זה ככה ולפעמים נחשוב עליה ככה. אז לפעמים יהיה נוח להסתכל על הגרף כתור איך הוא כאופרטור ולפעמים איזה תבנית קוואדרטיק פורם, איזושהי מטריצה שמתאימה לגרף מגדירה. אז יש לנו שלוש מטריצות שאנחנו מתעסק איתן הרבה, יש איזה כזה חצי תריסר מטריצות, כזה, אולי 10 מטריצות בסך הכל שאפשר להגדיר ומעניינות, אבל יש בפועל שלוש שממש מעניינות אותנו. הראשונה, בטוח ראיתם אותה בטח במבנה נתונים למשל, זה מטריצת איך אומרים את זה בעברית? השכנויות? ה-adjacent matrix? אז זו מטריצה ש... זאת אומרת, בהינתן גרף, מטריצת השכנויות שלו, שאנחנו נסמן ב-MG, אם אנחנו יודעים מי זה G, אנחנו פשוט נסמן את זה ב-M, כי זה קצת TDS, תכתוב כמובן את ה-G הראשון. אבל המטריצה, מטריצת השכנויות של גרף G, זה כזה 0-1 מטריקס, אנחנו נחשוב על השורות והעמודות שלה, לא כאחד עד מספר הצמתים, אלא פשוט מאונדקסות על ידי הצמתים, זה הרבה יותר נוח. אם אתם רוצים, אתם יכולים לחשוב על הצמתים כתור מספרים אחד עד N. ובכניסה ה-UV של המטריצה, כן? יופיע אחד עם יש קשת ביניהם אפס אחר. אוקיי? הנה דוגמה, אני חושב. אז זה הפאף גרף, זה הגרף הזה שנראה ככה. אתם רואים, אז הצומת הראשון ציירתם את שמאל לימין, אז הוא מקושר רק לצומת השני, והצומת השני שהוא בעצם השורה השנייה. נכון, הוא מופיע על ידי השורה השנייה, אז השכנים שלו זה הצומת הראשון והצומת השלישי וכו'. אמרתי שאני אשתמש קצת בקוד, אז סתם כדי לתת לכם מבט על איך הקוד הזה נראה, אז אני אשתמש בשפה שקוראים לה ג'וליה, שלמדתי לפני שבוע, אבל זה קל, זה לא משהו עמוק מאוד. אני חושב שזה דומה כמו C-Sharp, אבל אני לא יודע C-Sharp, אז אני לא יודע אם זה דומה C-Sharp או לא. אומרים, יש איזה יפת שורה של ג'וליה מהירה כמו פורטרן, פשוטה כמו פייתון ועוד משהו, ואני גם לא יודע פורטרן או פייתון, אני לא יודע להעריך אף אחד מהמשפטים האלה. בכל מקרה,
זה הדרך לייצר את הפאף גרף בג'וליה, לפחות כמו שאני עשיתי, בטח יש דרך עם הרבה פחות קרקטרים, זה הכי טוב שהצלחתי. אל תתעמקו בזה יותר מדי, אבל אם אתם רוצים להוריד את הג'ופיטר, שזה ה-ID הכי נוח לג'וליה, ואת הפאקג'ס של ג'וליה וכו', זה די פשוט, סיכלו באינטרנט, אז תוכלו להעתיק את הקוד הזה ותקבלו את המטריצה הזאת, אוקיי? יש לי שאלה, בקורס באופן כללי אנחנו בעיקר נתעסק עם פונקציות, עם כאילו מטריצות בינאריות? לא. או שיהיו גם? יהיו, אוקיי, תודה אומר, אז יהיו, אז כן, אז... אז לפעמים יהיו משקלות, אבל בסיבות טובות, לא רק סתם כי אפשר. אז אנחנו, הם תמיד יהיו ממשיות, אבל באמת שתמיד יהיו חייביות גם, כי משקלות שלי זה קצת מעוות לנו איך שאנחנו רואים דברים, אבל פחות או יותר, כן, מטריצות ממשיות חיוביות, במובן שכל כניסה גדולה שלנו מאפס. בסדר? כן, גם גיליתי כן, עכשיו שבבה. כן, לעשות ככה. אוקיי, תודה עומר. אוקיי, אז זה המטריצה הראשונה, adjacency matrix. המטריצה השנייה, אגב, רוב האנשים שעושים, שמכירים קצת מהתחום הזה, מכירים רק את המטריצה הזאת, אוקיי? אבל יש סיבה לזה, כאילו טעות כזה, טעות היסטורית שבגללה זה נכון. המטריצה השנייה, שהיא באמת הגרסה הנכונה, באיזשהו מובן, היא מטריצה שבגלל שאנחנו חושבים עליו כאופרטור ולא כבלינר פורם כזה, אנחנו קוראים לה The Diffusion Operator, זו מטריצה, ככה אנחנו קוראים לה, ומה היא עושה? אז כדי להגיד לכם מה היא עושה, קודם כל תנו לי להגיד לכם מה זה ה-DG הזה, זה לא יודע, אולי שמתם לב, מטריצות יהיו בולד כאלה, אני תמיד אגיד, אלא אם כן אני אבבל, M יהיה מטריצת שכניות, D תהיה המטריצה שאני אגיד עכשיו, W זה המטריצה של ה-Diffusion Operator, שתכף נגדיר. D זה בשביל דגרי, לא בשביל Diffusion. אז מה זה ה-DG הזה? מה זה המטריצה הזו? זה פשוט, DG זה פשוט המטריצת הדרגות בגדול, זה מטריצה שהיא אלכסונית, והכניסה ה-VV שלה, מישהו מנסה להיכנס לחדר. באמצע הצעה, אתם עכשיו מוקלטים, כאילו. בסדר, החלום. לפתוח? לא, לסבור. אל תקטר. לסבור. עושה מים. אה. תודה. נכון. כן. אז, לא, נעל עליי. אז D זו המטריצה שבכניסה ה-VV שלה יש את הדרגה של הצומת. למשל, אם הגרף הוא רגולרי, זאת אומרת, כל צומת יש אותה דרגה, נסיים את ה-D קטן, אז זה פשוט יהיה, נכון, D כפול I, כדוגמה. ואם אין צומת מבודד, אני מסתכל עכשיו על החלק הזה, אם אין צומת מבודד, אין צומת שאין לו סתם תקוע שם בלי דרך, אז המטריצה הזו היא גם הפיכה, נכון? המטריצה האלכסונית, ההופכי שלה זה פשוט לעשות אחד חלקי, לכל אחד בכניסות באלכסון. אז זה הבאג היחיד שמצאתי אצל סטילמן, שהוא לא שם לב שצריך להגיד את זה. אבל אם אין צומת מבודד, אז אנחנו מגדירים את הדיפיוז'ן אופרטור ככה. אוקיי? עכשיו, מה שיקרה בקורס הזה... מה אם יש צומת מבודד? סליחה? מה אם יש צומת מבודד? אז זה פשוט לא מוגדר, ההופכי הזאת, ואז הדיפיוז'ן אופרטור עדיף להגדיר אותו רק על החלק שהוא... כשמורידים את הצמתים המבודדים. אוקיי. כי פשוט אין, תכף תראה מה הדיפיוז'ן אמור לעשות, לא ממש אכפת לנו מהמקרה שיש צומת מבודד, כי הוא לא משפיע על הדיפיוז'ן, והמתמטיקה אומרת שגם לא יכול להיות שיהיה אכפת לנו. כן, כן, סבבה. ה-M של G זה ה-adjacency matrix? כן, כן, בדיוק. אז M של G זה המטריצה שאני רואה מקודם, המטריצה הזו. אופסי. ואנחנו משתמשים, כן, אז הביטוי הזה פה, פשוט הגדרתי רגע, תכף אני אסביר. אז הביטוי הזה זה המטריצת הדיפיוז'ן. מה שיקרה הרבה פעמים, זה שכמו שיקרה עכשיו, זה שאני פשוט... זאת אומרת, יהיה לנו ביטוי מאוד קומפקטי. למה אנחנו, למה זה? למטריצת דיפיוז'ן, זה פשוט הנה, המכפלה של שתי המטריצות, אין הרבה יותר טוב מזה, אבל בראש שלנו יהיה משהו אחר, כן? וזה הדרך פשוט, זה הדרך של האלגברה לבטא את מה שיש לנו בראש. אז מה יש לנו בראש? אני לא מצפ... כאילו איכשהו אני לא רוצה שתסתכלו על זה ותחשבו שכולכם צריכים לדמיין משהו מיד, תנו לי רגע להגיד את זה, אוקיי? זה כאילו אני מגיע לגרף, סוג של... סליחה? זה כאילו אתה הולך לכל צומת, לכל שכן בהסתברות אחידה.
אוקיי, אז בוא נראה. אז, איך שאני חושב על זה, פשוט לא חייב להיות הסתברויות, אז איך שאני חושב על זה, זה שיש לכם צומת, זה מאוד, כן, זה מאוד מאוד דומה למה שאתה אומר, כן? אם יש לכם צומת כלשהו, ונגיד יש לו סתם שלושה שכנים, אוקיי, זה הצומת שאכפת לי ממנו, יש לכם שלושה שכנים, ונגיד יש לו משהו על הצומת, זה באמת יכול להיות ההסתברות להיות בצומת, אבל זה יכול להיות גם משהו על הצומת, כן? תחשבו איזשהו כמה ממשהו, אז איזשהו מספר מופיע פה, כן? יכול להיות שזה, שמתם פבלס על הגרף, זה באמת קורה, שמתם כאילו כדורים ואתם רוצים לראות איך הכדורים האלה זזים, אז כמה כדורים יש על הגרף למשל? יכול להיות הרבה דברים, אז, ואתם מה שאתם רוצים זה כאילו to diffuse the stuff, להזיז אותם, אז מה אתם תעשו? אז הצומת הזה יבוא, נכון? ונגיד יש לו סתם לשם פשטות, יש לו, לא יודע, שישה דברים שם, שש דברים שם, כן? יש לו שש עליו. נגיד אם זה הסתברות, אז זה לא היה שש, כן, סירי, כן. ומה שאנחנו רוצים זה איכשהו לפזר את השש האלה על השכנים, נכון? כי דיפיוז'ן זה כזה אומר, קח מה שיש לי ותפזר אותו, לחק אחד ממני, פחות בצעד אחד. כאילו, אפסילון כזה התקדמות, זה פחות פעם אחת, תראה מה קורה פעם אחת. אז מה שאני הייתי עושה זה לוקח את השש הזה, מחלק את זה, אני רואה שיש לי שלושה שכנים, מחלק את זה לשתיים, שתיים, שתיים, ואז מעביר שתיים לכל אחד, נכון? ולי נשאר אפס. זאת אומרת, תכף השכנים יביאו לי משהו, אבל מהשש שהיו אצלי, אני נשאר אפס, נכון? זה האינטואיציה של דיפיוז'ן, לא יודע אם יש לכם אינטואיציה דיפיוז'ן, אבל זה דיפיוז'ן. זה כאילו לקחת מה שיש אצלכם ו-to diffuse it, לאיפה שאתם יכולים. למשל, אם יש משקולות, אז אולי איכשהו צומת אחד יקבל יותר וכו', על הקשתות. אז זה בדיוק מה שהמטריצות האלה עושות. אתם רואים, המטריצה הראשונה, היא עושה את ה-2-2-2. לא, היא עושה כאילו, כן, באיזשהו מקום היא עושה, היא אומרת, את השש שלי, היא מחלקת, היא בעצם תיתן, נכון, היא תיתן שתיים, כי תגיד, היא עוד לא תעביר את זה לשכנים, אבל היא תעשה לנו מין, הדרגה היא 3, אז כתוב שליש בעמודה הרלוונטית, ואז השש יוכפל בשליש, שייתן לכם את השתיים, ואז זה ידאג כאילו לפיזור. אז החלק הראשון במחשבה שלי היה לקחת את השש, לעשות 2, 2, 2, זה בעצם המטריצה הזו. מה שהיא בעצם תעשה, תשים פשוט 2 על הצומת, לא תשים 2, 2, 2. אבל בראש יש לנו כאילו שהכינה את זה לצורך זה, ובחלק השני ה-MG כאילו יעשה את הפיזור, כי לכל צומת יקבל את מה שיש אצלי. אז זאת ההגדרה בכל מקרה. אז דיפיוז'ן זה לקחת, אוקיי, אז אולי אני אגיד אותם, דיפיוז'ן זה אם יש לכם בכל צומת מופיע איזשהו מספר, אז כשמפעילים את הדיפיוז'ן אופרטור, כן, זה דווקא מופיע בשקף הבא, קצת חבל, על הוקטור הזה, אז מה שמתקבל זה וקטור חדש, שכל כניסה בו, נכון, זה מתאים לצומת, אז כל צומת אוסף כמה הוא קיבל מכל השכנים שלו, כשהחלוקה מתבצעת כמו שאמרתי, כל צומת לוקח כמה שיש לו, מחלק את זה שווה בשווה אצל השכנים שלו, וככה אז כל שכן מהצד השני אוסף כמה הוא קיבל. עכשיו, אם G הוא D רגולרי, אז אמרנו, D רגולרי זה אומר שכל צומת יש דרגה D, אז אמרנו ש-DG זה פשוט D כפול מטריצת היחידה, נכון? כל דרגה היא בדיוק D, ואז ההופכית שלה זה 1 חלקי D כפול מטריצת היחידה, ואז מה שקורה זה את זה, הדיפיוז'ן אופרטור הוא סך הכל נורמל ורז'ן של האג'נסל סימטריקס, וספילמן טוען, ואני מסכים שזאת הסיבה היחידה שעד עכשיו אנשי מדעי המחשב כזה, או לפחות עד השנים האחרונות, לא דיברו על דיפיוז'ן בכלל, דיברו רק על מטריצת האג'נסל סימטריקס, ולפעמים נרמלו אותה, כי להרבה צרכים שהיו לנו גרפים רגולריים, היו לגמרי סבבה, אז לא היה צורך בגרפים לא רגולריים, ואז אין הבדל בין אין הבדל, יש הבדל מחשבתי, אבל לא הבדל מבחינת אלגברה לינארית בין מטריצת דיפיוז'ן למטריצת שכניות. מטריצת השכניות מקודדת מהשכן שלי, דיפיוז'ן, עדיף לחשוב על זה כאופרטור שמעביר דברים, אבל אם אחד מהם זה סקיילינג של השני, אז זה די אותו דבר. כשהגרף לא רגולרי וזה יקרה אצלנו, אז יש הבדל ואנחנו נצטרך לעבוד עם מטריצות המוזרות קצת יותר רעי, בסדר? יש שאלות על זה, איכשהו זה היה לי מאוד נקי בראש, וכשאמרתי את זה, הכל נשמע קצת מבולבל. מה העניין הזה עם ה-X, הוקטור שאתה מכפיל בו, איך בדיוק אתה מגדיר אותו, לא כל כך ברור? זה יכול להיות כל וקטור.
X יכול להיות איזשהו וקטור, אולי עדיף, אם לא אכפת לך, לחשוב עליו ככניסות חיוביות, זה יהיה יותר קל, כי אז אפשר לפזר את זה, אחרת זה מתאבך כזה או משהו. אז אם כל הכניסות חיוביות, אז בכניסה ה-V, תכף אני אדבר על זה קצת יותר, בכניסה שנכון, הוקטור... שמצימה לצורנת, כן, אוקיי. אז כן, אז בכניסה ה-V של X, XV מכיל כמה סטאפ יש לך ב-V, לפי X, ומה שזה עשה, זה יגיד לך כמה סטאפ יש לך ב-V, אם אתה מסתכל על כניסה ה-V של הוקטור הזה, אחרי שעשית דיפיוז'ן צעד אחד. אוקיי, אוקיי, תודה. כן, אז דווקא אולי באמת יש את השקף הבא שהוא דווקא טוב בהקשר הזה. אז מישהו אמר מקודם, אני מצטער, לא שמתי לב מי, שאפשר לחשוב על זה באמת כמעט הכי טיפוסי, אם X הוא וקטור הסתברות, ואז סמנים אותו ב-P, זאת אומרת, כל הכניסות E שליליות והסכום אחד, אז אפשר לחשוב על זה כאילו, מה שיש על הצומת זה בעצם מה ההסתברות להיות בצומת, להתחיל מהצומת הזה אם מתחילים עכשיו איזשהו תהליך, ואז הדיפיוז'ן אופרטור כפול P, זה יהיה מה ההסתברות להיות בכל צומת, אחרי שעשינו את הדבר הזה שעשינו. התחלנו מצומת לפי P, לפי ההסתברות ש-P נותנת לו, ואז הלכנו על הגרף צעד אחד, באופן כזה שכל, לכל שכן הגענו באותה הסתברות, אחד חלקי הדרגה של הצומת. כדאי לעשות את זה, בסדר? כדאי ככה להבין למה זה נכון, למה זה, אולי נשתמש ב... למה זה? זה וקטור, קודם כל זה התפלגות, זה וקטור שסכום הכניסת הוא 1 וכל דבר שם 0, ולמה זה בעצם ההתפלגות על הצמתים אחרי צעד 1 של הגרף, אם התחלנו מהתפלגות שמובעת על ידי P, מההתפלגות P. אוקיי, כדאי לעשות את החישוב הזה רגע. פשוט לפתוח, לראות מה יש, כאילו, לקחת, כאילו, להסתכל על WGP של צומת V, אוקיי, ולכתוב, כאילו, קצת מביך לעשות את זה. אני חושב שאתכם כאילו רואים את זה, אז אם אתם לא רואים למה זה נכון, למה זה הוקטור, למה איפה שיש צהוב פה זה הוקטור, וקטור ההתפלגות אחרי צעד אחד, כאשר וקטור ההתפלגות לפני הצעד היה פי, אז תעשו את החישוב הזה, בסדר? עכשיו, מה שנחמד זה שלפעמים, כאילו בעזרת כזה שינויים קטנים, אפשר לדבר על כל מיני וריאנטים, למשל ה-lazy random walk, זה random walk ש... אוקיי, התחלתם אולי עם התפלגות כלשהי על הצמתים, אבל עכשיו אתם רוצים בהסתברות חצי, כאילו מישהו לוחץ הכפתור, ואז במקום ללכת לשכן באקראי, מהצומת שאתם נמצאים בו כרגע, בהסתברות חצי להישאר במקום, ובהסתברות חצי רק ללכת. קוראים איזה lazy random walk, פשוט למטריץ הזה יש תכונות קצת יותר נחמדות, ואם מנתחים אותה, יודעים גם מה קורה בשני, אז איכשהו זה, אפשר להביע את זה כתור, נכון, אלגברית, אפשר להביע את זה ככה. הטריק יהיה תמיד לקחת משהו שיש לכם בראש, ולכתוב אותו אלגברית, עם הזמן זה יותר קל, ואז הניתוח האלגברי הוא פשוט, בדרך כלל די פשוט. יש, כאילו, משתמשים גם במטריצה שהיא כמו הדיפיוז'ן אופרטור, רק שנותנים גם משקל של אחד לצומת עצמו, כזה שמוסיפים בהתחלה את I, ומוסיפים את I ל-D ועושים מופכי לזה. אז נראה לי שזה כמו לשים במקום חצי פה, זה לשים פה את ה... נגיד אם הגרף היה רגולרי זה 1 חלקי DI, ואם הגרף לא היה רגולרי אז לשים את המטריצה ההופכית ל... טוב, לא ברור, כן, לא יודע. אפשר להוסיף לולאות עצמיות, ואז זה בעצם להוסיף I ל-WG, ואז תקבל את המטריצה. נכון? כן, אז באמת בדיוק, אז כל הווריאנטים האלה, יש הרבה וריאנטים, כל מיני וריאנטים כאלה, פשוט כולם מובאים די בקלות באמצעות דברים כאלה. בסדר, צריך לחשוב שנייה איך, אבל... ולכן זה גם קצת מאוד שימושי, זה אותה מסגרת שהם מפתחים בה את הכל. אוקיי. אוקיי, תודה. עוד שאלות? עכשיו הכוכב האמיתי, אז על הפלסיאן זה קצת פחות מוכר לאנשים בדרך כלל. זאת אומרת, אני כן את הפיזיקאים או משהו, אני שם מדעי המחשב. אז זו המטריצה, זו הגדרה שלה, הגדרה שלה פשוט כתובה פה, אני רוצה לדבר עליה הרבה מעבר להגדרה שלה. בגדול לוקחים את המטריצה הזו עם, עם הדרגות, נקרא לזה סתם, D1, D, טוב, D, סליחה. אני כאילו מתעקש על זה שאני לא קורא להם בשמות אחד עדיין, אז אני
dv1 עד dvn, אם יש n צמתיים, ואז מורידים את ה-agency matrix, שאני יודע, קצת קשה לכתוב אותה, אבל זה אחד והפסים שם, נכון? היא תלויה מאוד בגרף. אז זו המטריצה, כמו שהיא כתובה על הפלסיאן, אני לא רואה מה מעניין בה, מה שבאמת חשוב במטריצה הזו, אני תכף נעשה את החישוב הזה ביחד, זה שאפשר לחשוב עליה כתור אופרטור, אבל לא יודע אם זה מאוד מעניין, מה שיותר כדאי, מה שיותר שימושי, איך שיותר שימושי לחשוב עליה זה כתור התבנית ריבועית הזאת. זאת אומרת, אם אנחנו נסתכל על X טרנספוז, על הפלסיאן X לכל וקטור X, תכף אני אוכיח את השוויון הזה, בסדר, אבל תאמינו לי לרגע, אז מה שנקבל זה את הביטוי הבא, ומה הביטוי הזה בעצם אומר? הוא אומר, קחו כל קשת בגרף, ותראו כמה צומת, כמה שני הצמתים קיבלו בכל אחד מהצדדים של הקשת, תסתכלו על ההפרש. כן, אז אתם יכולים לחשוב על זה כמו מין הפרש פוטנציאלים, או כמה... אם ההפרש הוא גדול, זה כזה קצת לא רציף על הקשת, אם ההפרש הוא קטן, זה קצת יותר רציף על הקשת באיזשהו מובן. אז כשהכמות הגלוב, כשהכמות ה... לא ממש אכפת לי מקשת אחת, אבל כשעוברים על כל הקשתות ויוצא מספר גדול, זה איכשהו אומר ש-X לא חלק על הגרף הזה. כן? שמתם מספרים על הצמתים בצורה ש... כשבוחרים קשת רואים הפרש גדול בדרך. אז זה מודד את החלקות של השמה, של X, של השמה של מספרים לצמתים ביחס לגרף הזה. אוקיי? אני לא מדבר, למה זה שווה? אני רק מסתכל על צד ימין של השוויון ומנסה להבין אותו, בסדר? יגיל, אפשר שאלה? כן. מרגיש לי שזה בכלל לא תלוי במשקולות של LG, כלומר איפה יש קשת ואיפה אין קשת. נכון? כן. כאילו, בהגדרה אתה אומר מצד אחד יש לך את D, שזה אמור, אז אמור בצד ימין עם הסכום הריבועים האלה, שלושה הריבועים, להיות D, אבל תזכור שגם ב-MG יש את D באיזשהו מובן, כי בכל שורה יש D אחד עם. אז זה כזה מתכזז. וכאילו, במקום להסתכל על זה בצמתים, אם אתה מסתכל על זה בקשתות, תכף נראה גם תוך אחר, וזה יותר ברור. כן, הדרגה נכנסת מזה שכל צומת מופיע בקשת כדרגה שלו. הוא מופיע במספר הקשתות בדרגה שלו. אם זה מה שהיה מוזר לך, אני מקווה שזה אומר. כן, תודה. למשל, קחו וקטור שהוא קבוע. אפשר רק שאלה? כן. אז ככל שהגרף יהיה לי יותר קשיר, אני מצפה לי כאילו של לרוב ה-X'ים או לא יודע מה, יהיה לי מספר נמוך יותר? בתבנית הריבועית? אז מבחינת חלקות זה אינטואיציה טובה מאוד. אז לכל ה-X'ים שכאילו מנורמלים כזה, שסכום הכניסות שלהם הוא 0. כן, זה באמת מה ש... זה באמת הדבר הנכון לחשוב עליו, אבל אנחנו נוכיח את זה עוד מעט. זאת אומרת, סתם, למשל אם הגרף היה קליק מאוד קשיר, אבל ה-X'ים היו הולכים וכל X היה מקבל איזה ערך רנדומי אחר, אז זה דווקא היה ענק. אז איכשהו צריך, אם אתה לא מרמה אתה צודק, אם אני לא מרמה אותך אתה צודק. אנחנו נראה שיש קשר בין התבנית הריבועית הזאת לקשירות של גרף. נכון, מצוין. למשל אם X, סתם, לא קשור לשאלה אבל נחזור אחורה, אם X הוא קבוע, נותן הכל אותו דבר לכל צומת, אז זה פשוט אפס, נכון? זה כאילו ביחס לכל גרף, אני לא מלמד על הגרף בכלל, אבל לפחות אנחנו רואים שזה יצא, הפונקציה הזו היא מאוד חלקה באיזשהו דבר. אוקיי, אני חושב שיהיה טוב להוכיח את זה, רק לפני זה תנו לי להעיר, זה ממש קל, אבל בכל זאת זה כדאי לעשות. אנחנו חושבים על וקטורים, איך שזה מופיע בשקף אחר, אנחנו חושבים על וקטורים כעל פונקציות, כשאנחנו מתעסקים עם ספקטרל גרף תיאורי, אתם רואים, בגלל זה אני גם כותב את זה ככה, מקום כזה ככה, זה כאילו כבר מובא באנוטציות, כי אנחנו חושבים על זה כאילו כל צומת מקבל מספר, X של U. אפילו יותר כדאי לחשוב, לא על פונקציה אבסטרקטית, אלא אני אוהב לצייר את הגרף בראש, אני מדמיין שיש לי גרף בראש, גם אם זה לא ממש הגרף שיש לי. ואני מדמיין שנגיד אם זה צומת U ופה כתוב 7, זה כאילו X של U. אני שם את X על הגרף. אוקיי, זה מאוד נוח. זה רק פסיכולוגי, אנחנו צריכים לעשות כלום כזה, אבל זו הדרך שבה... לי, להרבה אנשים, נוח לחשוב על וקטורים ופונקציות
בהקשר של... כשנסגרים על מטריצה ומכפילים מטריצה בווקטור, אז חושבים על הווקטור, כי על... אם המטריצה באה מגרף, עדיף לחשוב על הכניסות של הווקטור, כי הם ממש לייבלינג על הצמתים. פשוט תופס בראש יותר טוב. אוקיי, אז בואו נוכיח את השיגיון הזה. זה סתם, זה, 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 זה לא קשה, אבל איך שהוא קצת אינסייטפול כדי לעבוד על זה לאט. בסדר. אני קצת מגדיל כדי שיהיה מקום, אוקיי? בשאר השקפים ניסיתי לשמור מקום, כמה שיכולתי, אבל... לא הצלחתי. אז יש כאילו איזה, כאילו שזה בטח 100 דרכים להוכיח את זה, אבל יש שתי דרכים די שונות, ועדיף לראות את שניהם, כי הם, כל אחת נותנת משהו, בסדר? אז דרך אחת זה פשוט לפתוח את שני הצדדים, אוקיי? זה קצת יענה לשאלה ששאלו על הדרגות, אז בואו נעשה את זה. אז נכון, אנחנו רוצים לחשב, אני רוצה לפתוח גם בצד שמאל וגם בצד ימין, אז בצד שמאל יש לנו x transpose dg פחות mgx, אז תנו לי לכתוב את זה ככה. נכון, אתם יכולים לכתוב את זה ככה, נכון? כי אמרנו שהדבר הזה, באופן כללי, x transpose mx, סכום mij, xi, xj, אז אם יש לכם סכום של מטריצות, אתם יכולים לפרק את הסכום הזה לשני חלקים. אוקיי. עכשיו, מה יצא לנו כאן, עם הזהות הזאת? זה אותה הגדרה שלי. אז נכון, אז יהיה לנו, נכתוב את זה, יהיה לנו D, אני אוריד את ה-G כי כבר קצת קשה לכתוב כך בדברים, D, U, V, X, U, אז אני מדבר עכשיו על זה, X, V, על כל ה-U ו-V צמתים, ומה זה? כאילו, מה נשאר בגדול? זאת אומרת, אנחנו עוברים פה על כל הזוגות של צמתים. רק אם יו שווה לוי. בדיוק. רק אם יו שווה לוי נשאר משהו, זה מטריצה אלכסונית, הדרגה נמצאת בכניסה אלכסונית, אחרת זה אפס, אז הסכום הזה הוא בעצם סכום כזה, חד ממדי, נפק את זה. אז זה פשוט סכום על כל ה-V, XV, כל הצמתים כאילו XV, ומה אתם חושבים ככה מופיע בה? זו שאלה מכשילה. אתה יכול רגע לחזור לשאלה? כן, אז אם אני כותב את הסכום, הבנו שכשיהיו שני מ-V מקבלים אפס, כי ה-D ו-V פשוט אפס, כשיהיו שני מ-V, אז מה, שרתי כמו זה לגוע, אז מה, מה מקדם? סתם, לא שאלה. שלו. הדרגה שלו. אם אומרים שזה שאלה מכילה, אז כולם חושבים את זה. ושכחתי את הריבוע כמובן, כשאיקס יושב אני אסביר את זה. אוקיי? אז זה נותן לנו, החלק הזה נותן לנו את הריבוע הזה פה. ועכשיו החלק... למה שאלה מכילה? מה? שאלת למה זה שאלה מכשילה? למה אתה אומר שזאת שאלה מכשילה? כן. לא, אמרתי שזה לא, צחקתי בה. עשיתי לצחוק. זה לא... אוקיי. לא, כי פשוט איכשהו... זה מודד את הביטחון שלך, כשאתה אומר. אוקיי, עכשיו בוא נסתכל על החלק השני, כן? עכשיו אני מפתח את ה-X-Transpose MX, אז זה סכום, אני רק כותב את ההגדרה, כל הזוגות של הצמתים, פה כן יש משהו קצת מקשיב. לא, לא מאוד, צריך להגזים. כן, M, U, V, נשכח מה-G, כן, לא נכון לכתוב אותו, X, U, X, V, נכון, זה ההגדרה של בלינר פורם, ככה זה נראה. אוקיי, עכשיו מה נשאר? אוי, סופה. כאילו, נכון, אם U, V, כן? אם UV זה קשת, אז אנחנו מקבלים שהמטריצה מחזירה מינוס אחד. סליחה, אחד. אוקיי, אז זאת השאלה המכשילה. שתיים, בכל כיוון. נכון, זה תמיד כל הרצאה, לא משנה כמה מומחה הבן אדם, אם הוא לא עבר על הרצאה לפני, הוא נשכח את השתיים, ואז הוא תלוי כמה הוא ימשיך קדימה, פדיחה תהיה יותר גדולה, כן? זה קורה בכל הרצאה שאני רואה, כאילו...
בכנסים. זה מצחיק. אז יש פה את השתיים הזה, נכון? כי הדבר הזה עובר על כל ה-UV, גם על UV וגם על VU, במטריצה סימטרית של הגרף, לא מכוון. גם על UV וגם על VU, אז הקשת נספרת פעם אחת בגלל שהיא באה מ-UV, ופעם אחת שהיא באה מ-VU. זה כמו ארטיפאקט, זה לא... חבל שלי קצת ככה, אבל ככה. אז נכון, כי גם בכניסה ה-UV יש אחד, וגם בכניסה ה-VU יש אחד, והם שונים, UV, זה לא לולה עצמי. אז יש לכם פעמיים X, U, X, V. אוקיי. רגע. אז עכשיו... אני הבנתי את זה כי פתחתי את צד ימין, ואז הבנתי שצריך להיות שם, ואז הבנתי למה צריך להיות שם. רגע, לא, אבל זה לרמות, נו, עכשיו בוא נפתח את יד ימין. אתה צודק, כן? גם אני הבנתי את זה אתמול שחזרתי להצעה למטה. לא שכחתי את השתיים שעשיתי צד שמאל. אבל נכון. אבל אם פותחים את צד ימין, ממש... כן, בדיוק, השתיים ממש בולט. אז מה שיש לנו נכון זה סכום על כל ה-U, V ו-E, X, U בריבוע, ועוד X, V בריבוע, פחות פעמיים X, U, X, V, לפעמיים אמור את הטרמס שלהם, היינו שם. עכשיו בואו נסתכל, אז הריבועים, בואו נתחיל מהריבועים, כל קשת, נכון, תורמת X, U בריבוע ועוד X, V בריבוע, פה הסכום הוא על הקשתות, אצלנו מקודם, בצד שמאל, הסכום היה הסכום הזה, הסכום הזה, שהוא עם הריבועים, הוא היה על צמתים, אז איכשהו אנחנו רוצים לשאול את עצמנו את השאלה, בסכום החדש הזה שלנו, בסכום הזה, כמה X, V, עבור V נתון בריבוע מופיעים שם, נכון? כי אם אנחנו רוצים להראות שגם. והוא פשוט, כל קשת שהוא נמצא לה, תורם את זה, נכון? פה אין שתיים, כל קשת שהוא נמצא לה, תורם את זה. אז החלק החיובי באמת, מתאים עם החלק שפיתחנו של X transpose D X, והחלק השני הוא ממש רואים שהוא אותו דבר. זה פשוט בשניהם, מינוס שתי X ו-X. אוקיי. אז זו דרך אחת להוכיח את השוויון הזה. שוויון סופר חשוב, אז אני רוצה ככה שלא יהיה לכם שום דבר מסתורי לגביו. הייתי מציע לכם גם לעשות את זה לבד, חבר'ה. אבל אני בכל מקרה אראה עוד דרך כי יותר, לא יודע, יותר insightful, מנמדת משהו גם. אז, אבל נראה לי שאני אעבור לאיזה, אני פשוט רוצה שכל הדברים יישארו איכשהו, אולי נעשה זום ממש קיצוני, בסדר? ואז יהיה מקום. והכי הרבה, בסדר. אז דרך אחרת להוכיח את זה, זה להגיד, לשים לב, וחשוב לשים לב זה, ש-L של גרף, L של גרף, זה סכום על כל הקשתות של L, של הגרף שמורכב רק מהקשת. זאת אומרת, יש לכם גרף עדיין עם אין צמתים, אבל אתם מורידים את הכל, ומסתכלים רק על הגרף שנשאר עם הקשת בין U ל-V, מתמקדים רק בקשת אחת לרגע, בתוך הגרף. זה גרף, הוא גרף מאוד מוזר, מלא isolated vertices, אבל יש רק קשת אחת שם, נכון? ומה שאני טוען זה שהלפלסיאן של הגרף, זה סכום הלפלסיאנים של הגרפים שמורכבים מקשתות בודדות שלו. אוקיי? נגיד משולש, אז זה סכום של שלושה גרפים, הקשת הזו, על הפלסיאן של זה, ועוד הפלסיאן של זה, ועוד הפלסיאן של זה. זה פשוט פירוק מאוד נוח. בוא נראה למה זה נכון רגע, אבל זה פירוק מאוד נוח. אז למה זה נכון? אז מה זה L של קשת נתונה? עדיין זה גרף N על N, כן? זה לא שנתקל רק על הגרף משני הצמתים האלה. זה גרף הכולל, אבל נסתכל רק על הגרף שבו יש את הקשת הזו. אז LUV, נכון, אז איך זה נראה? אז רק איך זה נראה, לפני שנכתוב את זה. אז יש את הכניסה ה-U והכניסה ה-V, הן שונות, כי אין לו לאות עצמיות, אין לנו לאות עצמיות, זה יהיו שלא מביא. והלפלסיאן מוגדר ככה. הוא מוגדר להיות, הענק הצהוב הזה, הוא מוגדר להיות D פחות M, והמטריצה D פה היא מאוד מאוד פשוטה, זה מטריצת הדרגות של גרף שיש בו רק קשת אחת. אז מה, איפה יש אחדים? או מה יש באלכסון, או הרסתי עכשיו, שתי השאלות דרך אדם לתשובה, אז יש אחד עם באלכסון, נכון? כי זה הדרגה שלי והדרגה שלי בגרף הזה, אז זה החלק הזה, כש-G הוא U ו-V, הוא הגרף עם הרק U ו-V הזה, ו-MG אומר, בואו נשים מינוס אחד, על כל, כאילו, אם U שכן של V, נשים מינוס אחד, כי זה מינוס MG. נכון, MG אומר שכניות. עכשיו, U ו-V הם הדברים היחידים ששכנים אחד לשני פה, אז זה כזה ככה. מצוין.
אז וכל השאר מלא אפסים מפוזרים שם במטריצה. אז כשאתם מחברים את זה, אתם כזה מיד רואים שכל הקשתות בסדר, יש מינוס אחד על כל קשת, כי אספנו קשת קשת, ושמנו מינוס אחד במקום רלוונטי, בסכום, ולחסום, באמת יש את הדרגות, כי אתם, כשאתם מחברים את ה-LUV'ים האלה, כל U משתתף בדרגה שלו מטריצות כאלה, ואז יש שם D כאלה אחד. נכון, זה מוכיח את זה. את השוויון הזה, נגמרו לי כבר סיכר את זה. זאת אומרת, קל לראות את זה, כן. גיל, אפשר שאלה להוכחה הראשונה? כן, בטח. לא הבנתי בסוף את הסיום, למה בעצם קיבלנו שני אגפים אותו דבר. כי את האגף הראשון, שזה עם ה-L, את זה, רגע, יש לי, אני גילתי את זה, את זה, נכון, כתבנו אותו זה, פחות זה, או, יש את זה אפילו, חשוב את מה עושה, את זה פחות זה, ואז פיתחנו את זה, יצא לנו שהדבר הזה זה סכום הריבועים כפול דרגה, והדבר הזה יצא סכום על הקשתות, וכל קש, כל מחובר הוא שניים XUXV, U זה האנד פוינט של הקשת, ואז מצד שני פתחנו את זה, ופה יצא לנו סכום על הריבועים כזה כפול, אבל הוא על קשתות, לא על קשתים, וזה לנו סכום XU בריבוע ועוד XU בריבוע, אבל שאנחנו מחברים על קשתות, ואז גם ירד לנו פעמיים מה שבדיוק הופיע פה, זאת אומרת זה דווקא לא היה מסתורי בפשר הזה. עכשיו, הסכום הריבועים על הקשתות, אולי זה אחרי שלא מובן, זה שלמה הוא שווה לסכום הזה, זה פשוט כי אתה שואל את עצמך, אתה שואל, יש לך סכום הקשתות או סכום הצמתים, אז אתה שואל את עצמך את השאלה, אוקיי, אז במונחים של צמתים, מה הסכום יוצא כשאני מסתכל על הקשתות, אפשר לעשות במפות. אז אתה אומר, אוקיי, כל צומת מופיע בדרגה של הקשתות, והוא endpoint, כאילו של ככה הקשתות, דרגה של הקשתות, וכל אחת כזה תורמת את אותו דבר, את מה שמופיע עליו בריבוע, ובגלל זה מקבלים. בסדר, זה עונה? כאילו, עדיין מוזר לי, כי מרגיש לי שבחלק היום זה אמור להיות כפול 2, אבל אני לא מבין איפה הטעות שלי. כן, יש כפול 2. החלק הזה. לא, כי מצוין. למה אין כפול 2 שם? באמת זה שם נכונה לגמרי. כי איך שאתה אומר לצלך, מופיעים שם שני דברים בריבוע, איכשהו, נכון? אבל מה שאתה צריך לעשות, אולי אם תקח את המשולש, זה יראה לך הכי טוב. מה שאתה צריך לעשות, זה להגיד לעצמך, אני עכשיו מתמקד בצומת. זאת אומרת, אני מסתכל על הדבר הזה, ואני שואל מה התרומה בסכום פה לבי נתון ספציפי. אז אתה מסתכל על הדבר הזה ואתה אומר, כמה XV בריבוע מופיעים פה? כן. וזה רק הדרגה שלו, כי אמנם הוא משתתף בדרגה שלו פשוטות, ובאמת כשהוא משתתף יש עוד איזה מישהו שמצטרף אליו, סכום בריבוע, אבל הוא שייך כאילו למישהו אחר בסכום הזה, הוא יהיה משוייך ל-U. כשאתה מתמקד ב-V ספציפי, אתה שואל, כל קשת בעצם תורמת סכום ריבועים של שני האנדפוינט שלו, אבל אתה מתרכז בסומת ספציפי, אז אתה כמובן מתחשב גם בשני, אבל כשאתה בא לדבר על הצומת השני. אוקיי, סבבה. זה מסוג הדברים שאיכשהו, אני אגב, לגמרי מזדהה איתך, איכשהו צריך לעשות קצת, ואז ברור, ולפני זה יכול להיות שרירותית חצי-חצי כל אחד ממנו. אוקיי, אז אני אחזור על ההוכחה שנייה אם זה בסדר. אגבי מה שעה. למה לא אמרתי לי שעברנו? אולי אני אסיים שנייה את ההוכחה הזאת, כי אנחנו ממש בסוף של הרגע, ואז נמצא הפסקה. סליחה, אז לא שמתי לי שעבר זמן. אז אוקיי. אולי אני אחד פה משהו. אני יכול למחוק? זה בסדר אם אני למחוק? קצת... טוב, מחקתי. אז מה זה ה... כאילו, מה שזה אומר זה שרק צריך לוודא את הזהות על קשת. נכון? כי אם LG הוא סכום כזה, וראינו שהדבר הזה מתפרק עם זה, אז XT סכום של מטריצות X, זה הסכום, XT, כל
בסוף, כל איבר בסיכום X, אז מספיק להוכיח את זה פר כאילו מחובר, פר איבר שמרכיב את LG, אז מספיק להראות שזה נכון, שזה שווה לסכום הזה על הגרף שהוא ממש כזה קשת. אז על הגרף שהוא ממש קשת, הסכום הזה הוא בכלל לא סכום, הוא רק קשת אחת, וזה נוח. ובעצם הסכום הזה הוא קצת מובן, הוא הופך פשוט להיות XU פחות XV בריבוע. וזה ממש קל לראות מזה. אבל בואו נעשה את זה בכל זאת, כדי שבכל לגמרי תראו את זה, או לפחות תראו דרך אחת, הדרך היותר אלגברית לכתוב את זה. אפשר פשוט להכפיל את הוקטורים ולראות, אבל איכשהו, איך שאני חושב על LUV, ואיך שהייתי רוצה שגם יהיה לכם נוח לחשוב על LUV, זה היא כתובה פה כמטריצה, אבל איכשהו, בכל זאת, זו מטריצה שהיא, אם אתם תשאין לב, היא רן קואן מטריקס, נכון? יש רק וקטור אחד שהוא בעצם בלתי תלוי שם, כי כל אפס חוץ משורה אחת, ואז השורה השנייה היא מינוס אחד של השורה הזאת. אז זו מטריצה מרנק אחד, ואפשר גם לכתוב אותה כתור, בואו נכתוב אותה כתור, EU, EU זה כמו וקטור יחידה, זה וקטור יחידה, פשוט רק ב-U יש אחד, בכל השאר יש אחד, בסדר? אז אפשר לכתוב את המטריצה הזו, כתור המכפלה החיצונית, חיצונית, כן, EU פחות EV, זה, הדבר הזה, זה הוקטור, כל הוקטורים עומדים אצלנו, עליהם, כן, יש T עליהם, נכון? אז יש לכם 1 ב-U, מינוס 1 ב-V ו-0 אחרת, אז יש לכם פה וקטור כזה כפול וקטור כזה, יוצא מטריצה, נכון? זה לא ה-inner product, זה ה-outer product, והמטריצה הזו זה ממש בדיוק המטריצה הזו. Outer product זה פשוט כפל מטריצות, נכון? שום דבר. כן, outer product בדיוק, זה פשוט, משתמשים בזה אני חושב במיוחד במקרה שהמטריצות הן אחד על, N על אחד ואחד על, כן, או N. כאילו, זה מטריצות אבל עם עובי אחד, אם זה וקטור, אוקיי, וקטור, outer product עם עצמו, אז שולחים את הוקטור משקיבים ומכפילים אותו בזה, ואז יוצא rank one matrix, כי פשוט, מה לעשות, פרס על ידי וקטור אחד, ובמקרה, וככה הוא נראה אצלנו. עכשיו, אז, רגע? כן, אז אני רוצה עכשיו לפתח את זה רגע כדי להראות לכם שזה כזה מיד כזה, סתם בשביל הכי, בסדר? אז, X, רגע, אז X טרנספוז, L, U, V, X, רק העתקתי את זה, כשאנחנו יודעים לכתוב את ה-L שלנו ככה, אתם יודעים, כתבנו את ה-L שלנו ככה, והכל בסדר, אבל איכשהו לפעמים יותר נוח בכל זאת להביע את זה כתור משהו אלגברי כזה סגור ויפה, ולא כתור משהו כזה שאנחנו מבינים שיש אפסים בכל שאר המקומות וכו', כי אז נדרשת יותר מההבנה, כי הכל נופל על ההבנה, וכאן זה מאוד פשוט להבין, זה הכל בסדר. לפעמים זה יהיה מסובך מדי, אז עדיף לקחת את המטריצה שאתם מבינים אותה, חלקית, אם זה משהו די אבסטרקטי, אי אפשר לגמרי להבין, אם זה אקספנדר כלשהו שאתם לא רואים מול העיניים, אבל אם אתם יכולים לכתוב אותו נגיד בצורה כזו, זה יקרה לנו הרבה פעמים, אז אני, אולי אני אעשה ככה שתראו שם, אז הדבר הזה נכון, זה פשוט X טרנספוז, EU פחות EV, EU פחות EV טרנספוז X, נכון? ועכשיו, אמרנו שזה outer product, הכל בסדר, אבל אפשר, כאילו מטריצות, כפל מטריצות הוא אסוציאטיבי, אפשר להכפיל באיזה סדר שבא לנו, אז אם אנחנו נכפיל קודם כל את אלה, ואז את אלה, אתם שמים לב, זה דווקא כאילו inner product, זה מכפלה פנימית, זה יוצא מספר, החלק הזה, כי זה וקטור שוכב, כי יש פה תתי עליו, כפול וקטור עומד, ככה, זה inner product, אני זוכר, אגב, את הנוטציה של inner ו-outer product בצורה מאוד מאוד ככה מביכה. אני זוכר שפשוט ב-inner product תהיו בפנים, ב-outer product בחוץ, ואז אני לא טועה בכתיבה. אני יודע מה אני מתכוון, אבל לכתוב את זה נכון, אני חושב שככה. אז אתם אומרים, זה inner product, תהיו בפנים ביניהם. ואז, וזה בעצם ממש אותו דבר כמו הוקטור הזה, פשוט transpose.
זאת אומרת, זה מספר, סליחה, זה אותו מספר, אבל טרנספוז, מספר טרנספוז זה המספר עצמו, אז כשמכפילים מספר בעצמו, מה יוצא? את הריבוע שלו, נכון? והמספר הזה זה ממש, כאילו קוראים את זה, זה ממש XU פחות XV, זה מה שכתוב פה, כאילו, כתוב, קח את הכניסה U ב-X, ואז תוריד את הכניסה V ב-X, נכון? כי EU כפול X לקחת רק את הכניסה U, ו-EV לקחת רק את הכניסה V, וזה הצירוף הלינארי שאנחנו מתייחסים אליו, המינוס פה. אז זה, זה XU פחות XV, ובגלל שהוא מוכפל בעצמו, אז זה בריבוע. עוד דרך לראות את זה, בלי לפתוח את השתיים.